שלום הלומדים, שלום הלומדות, הנה השאלה של צניעות של אישה, האם מותר וראוי וטוב או אסור להתעטף בשל, כלומר בעברית רדיד. בוודאי, אין בזה שום בעיה, אדרבה, זה צנוע מאוד, כי זה מכסה היטב את כל הגוף. כידוע, יש לחסות את כל הגוף, וכן אין ללבוש בגדים צמודים, כי זה לא נקרא כיסוי הגוף, הרי קצורת הגוף ניכרת, והדבר אסור גם לגברים, וקל וחומר לנשים. הבגד חייב להיות רחב, רחב בכל מצב, גם כשיושבים, גם כשעולים במדרגות, גם כשמתכופפים, גם וגם, שלא ידבק בגוף. ולכן רדיד, של, זה טוב מאוד. כמובן, בתנאי שהוא לא עשוי בצורה שהוא מושך עין, כי גם למשוך עין, זה דבר אסור. מישהו אמר לי שיש גם נשים חילוניות בתל אביב שלא מפתשות, של, כמובן, של אופנתי. הקיצור, אין בזה שום בעיה. אדרבה, זה מנהג טוב מאוד, זה מכסה צורת הגוף לנשים, היה ראוי גם שגברים ילכו עם של, על כל פנים, זה בסדר גמור, שלום. שלום.